בא לי לחבק כמו איזה קצקץ, בא לי לנהוג כמו איזה גלעד יצחק, בא לי להיות צדיק כמו נדב פישר, בא לי לעשות מורל כמו רוני זילבר. תמימה שמעי עכשיו, אביחי עוזבים עכשיו, ושגיא חושב שמורשה לא משהו, לא משהו. אביחי גבאי זו לא בדיחה, הבנים לומדים גמרא. העונות מתחילות עם נאמן פה. נאמר? מה קשור? מה קשור? ורד תמימה נעמה, אומר הרכז אמר שאנחנו לוקו, צוות אביחי ציון, לוקו. אביחי עוזבים את הסניף, איזה בסה לנו, מעיינות בבנייה ולפשיץ לא איתנו. בא לי להיות סוער כמו שריון גרייר, בא לי לבוא לישבץ כמו אביטל ושרה, בא לי להיות חבר של איתי שם טוב, בא לי לנגן כמו שיראל רקנתי. ישי חזן עכשיו, עשאל דומה לצף, מלי ושחר מתעצבנות על איזה משהו, ארז ויעקב זה לא בדיחה, מאה במתמטיקה, הילה וורד זה רומן פה. ג'ורנו? מה קשור? מה קשור? ורד תמימה נעמה, עץ הרוסי לא רואים כשיש חושך, לי אפסים הפסיכומטרי וקיבלה הערב, נועה סוגרת קומונה בדגש, צוות אביחי ציון, כל אחד פה אש.